בואו לחברים, ברוכים הבאים חבר'ה לסרטון פתיחת חבילות מטורף. בסרטון של היום חבר'ה אתם תראו את החבילות הכי טובות שלי מפרומו. באמת זה היו חבילות מטורפות, יהיה מאוד מעניין תאמינו לי. לפני שנתחיל חבר'ה, פרגנו בלייק ובסאב, אנחנו קרובים 1,000 סאבים ל-50,000 סאבים, זה מטורף. ובואו נגיע כמו בימים הטובים חבר'ה ל8 לייקים על הסרטון הזה, אני מאוד אשמח. 6 חבילות של 100,000. חבילה ראשונה, אני מסתובב ככה שאני אתן את המזל. בבקשה שזה יהיה איזה משהו טוב, איזה אייקון, איזה טוץ. הנה אני שומע שזה לא בורד, שזה סבבה, ויש לנו טוץ מגעיל, אבל טוץ חבילה ראשונה. זה נראה טוב. מתחילים טוב את החבילות של ה-100,000, לא ישקר. אוקיי, חבילה לא רעה. חבילה שנייה של 100,000, פותחים עם המייק ואני יוצא מהחדר. ביי צ'אט, ביי. אוקיי, נייס, תן לי טוץ בפנים. אוקיי, חבילה טובה, צ'אט. נכון, עולה 5,000 קוינס, אבל חבילה טובה. יאללה, חבילה שלישית. וואלה, זה טוב לא להסתכל על החבילות. אם אני מסתכל, וואלה, זה גם מורכב. אייקון! סוקר פריים! אומייגאד, אחי, מה הולך בחבילות האלה? וואו, צ'אט, אם על זה לא מגיע לייק, אני לא יודע על מה מגיע, צ'אט. וואו, כאילו, מה יצא להיות? כאילו, נכון, זהו, נגמר המזל בתכלס, לא? אין סיכוי, זה ווקאוט. לא, אימא, חשבתי עוד פעם נעימה. אומייגאד. יאו, איזה חבילות! יפה, EA! יאללה, עוד 2 חבילות נשאר לנו, חבר'ה. כל מי שפה, לייק וסאב. האם זה יהיה ווקאוט? יש פה ווקאוט! אבל תביאו לי טוץ, מי אמא שלכם? לא! אימא לי, מה יוצא אורלנדו עכשיו? יו. ניקח ברונו, בכיף ניקח ברונו. וואו, עברתי ואינפו. עוד חבילה אחת של 100,000. Let's go. אני מסתובב. בבקשה, טוץ, בבקשה! וואלה זה ווקאפ, נכון, יש סוואר 95, אבל וואלה זה ווקאפ, ניקח את הצ'אט. בונה, מה זה? כל חבילה ווקאפ. אמבפה. יואו! 87 זה טוב, צ'אט. וואו, יש אייקון בטוח, צ'אט. בטוח! אוי, בבקשה שיהיה לי אינטרנט טוב, בבקשה אלוהים, בבקשה שמישהו יסדר לי אינטרנט טוב. טוב, כמו שאתם רואים חבר'ה, סיימנו את ה-SBC של האייקון 91 פלוס. בואו נקווה למשהו טוב חבר'ה, מי שהיה בלייב יודע שקרס הלייב, אז אני מצלם את זה בלי לייב. נקווה שלפחות יצא פה משהו טוב, שאני ארגיש יותר טוב. באמת הקטע של הלייבים בתקופה האחרונה הורג אותי, באמת אנחנו לא מצליחים לשדר כאילו חודשיים, כאילו זה הזוי. אני מקווה שאני משמח אתכם בסרטונים האלה לפחות. וטוב, יאללה, 91 פלוס פריים אייקון פאק. תשמעו טוב, ראיתי את החבילה הזאת, היא לא נראית כל כך טוב. ראיתי הרבה אנשים שפתחו את החבילה, אבל יאללה, בואו נפתח 91 פלוס אייקון. תהיה לפחות מישהו טוב. יאללה, דגל טוב. לא, לא סוקרטס, בבקשה לא סוקרטס, תן לי קקה. יואו, עד שיצא ברזיל, אלוהים ישמור. אין זה,
נשבע לכם, חבילה האחרונה שראית היה סוקרטס אפילו. איזה רע זה אלוהים. 250 אלף קוין, זה אלוהים. הוא טוב בכלל, אני לא חושב. טוב, אז קיבלנו את סוקרטס. אני לא שמח, אז אני אשים אותו ב-SBC של 83 פלוס. בואו נראה מה יצא לי. בבקשה, EA. לפחות איזה טוץ, לפחות. בבקשה, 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 אם לא יצא לי פה כלום, אני בהפסד מוגזם. בבקשה, בבקשה, תן לי כחול. תן לי כחול. יאללה, יאללה, לוונדובסקי, בבקשה. נו, נו, יש כחול, בבקשה תהיה אחד טוב. בבקשה. גרמני? מי זה? שמעו, זה טוץ טוב, אבל... אין, לא יהיה כלום למטה. אני כבר רואה את זה. אם יוצא פה עוד טוץ למטה... ג'י ג'י. אין, אין סיכוי, יאו. זה תמיד גם בקו, זה אותם שחקנים. יאללה, טוץ ליגה גרמנית גרנטיד. זה מה שאני שם בפנים. פוגבה, בקו, וראטי, אנדרסון. נקווה שזה ישתלם. יאללה, בבקשה, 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 מישהו אחד טוב היום, מישהו אחד. וואי, נשאר לי אבל 30 אלף פוינטס. חבר'ה, אם אתם רוצים פתיחת חבילות ככה בקרוב ליגה איטלקית, תגידו לי. נסגור את הדלת. אולי זה אבית המזל, בונדסליגה טוץ פלייר. בבקשה, אל תהיה בקו. אני מאוד מקווה. יאללה, יאללה. תהיה פולני, פולני. לא, זה לא פולני. מי זה? מי זה, סאביצר? נראה לי? זה סאביצר 92, נראה לי זה קלף טוב. אני לא בטוח. אני חושב שהוא נחשב די טוב. בואו נבדוק את זה. סאביצר 92, הוא נמכר ב-80,000. או, נאו. אבל בתכלס, שמעו, זה קלף טוב. תאמת שזה קלף די טוב. וואו, איזה סטאטים. שמעו, קלף מצוין. לא יודע למה הוא עולה רק 100,000. טוב, יש לנו 17 פיקים, נקווה שיצא לנו איזה גורצקה, לבנדובסקי, איזה סנצ'ו ככה, זה מטורף. מה אתם חושבים, יצא טוץ? יש לי הרגשה לאחד. לא, יותר מדי אחד. 83 באינפורם, נלך על האינפורם, נלך על החבילה הראשונה, יאללה. תן לי טוץ, תן לי טוץ! 84, אלה בא. אני אקח את זה, אני אקח את זה. יאללה, ונפלנו, רודיגר. בבקשה, EA, בחיית EA. הרקתם אותי, הרקתם אותי. 85 זה סבבה. 85 זה סבבה. חבילה הבאה, יש לנו את בופון 84. אינפורג, אי ניו. יאללה, טוצים, טוצים, טוץ אחד. טוץ אחד, בחיית EA. יאו, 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 זה בורח, זה בורח, הטוץ. הטוץ בורח, צ'ט. תיאגו סילבה 85, רייטינג סבבה ואינפורמים וזה, אבל טוץ, תן לי טוץ. 84 זה גם טוב, אבל זה לא טוץ. יאללה, טוץ. ביילן הערף, יאללה, לא טוב, לא טוב, לא טוב. אולי נלך מאחורה, לא נלך מאחורה. יש לנו וורקאוט 86, אני אקח את זה. בבקשה, טוץ. 83 יורי. לא אקח את זה, אבל אין מה לעשות. פוגבה 86, שתי וורקאוטים, אוקיי, לא גרוע. שלוש וורקאוטים, אוקיי, not bad, not bad, not bad. לא ישקר, not bad. וואלה, אם יצא טוץ, עכשיו זה יהיה באמת מטורף. הנה, יש לנו שלוש פיקים אחרונים. יאללה. 84, סולה, גם טוב, גם טוב, אבל זה לא טוץ. תן לי טוץ! אין לי טוץ, אלוהים, יאללה, יאללה, בבקשה, אחרון. בבקשה, פליז. פליז, יאי. איי, איי, איי. וואלה, אבל לא גרוע, לא גרוע. את האמת שוואלה זה סבבה. ל-17 פיקים, כן? טוב, כרגיל, פתחתי שתי פיקים, אמרתי בטח לא יצא כלום, ויצא לי טוץ עדן, ואותו 84. אני לקי שלא הקלטתי.